שלום לכולם, אנחנו כאן עם תיאוריה על מגה מיוטו. אז בואו נתחיל. קודם כל אפשר לראות שמגה מיוטו X ומגה מיוטו Y שתי פוקימונים שונים לגמרי. מה זה אומר עליהם בעצם? התיאוריה שלי היא שמגה מיוטו X ו-Y הם ממש פוקימון אחר לגמרי. אפשר לראות גם לפי הסרטים והספיישלים שזה פוקימון שונה לגמרי. בעצם מה שקרה כאן, צוות רוקט ניסו ליצור בסרט הראשון פוקימון החזק בעולם, מה שגרם למפגש בין מיו ומיוטו. את זה אנחנו כבר יודעים, שבעצם הראה בסופו של דבר שמיוטו רצה להיעלם, אבל בספיישל לאחר מכן אנחנו רואים שמיוטו בעצם מסתובב בערים ומחפש לעזור לאנשים, מה שמיוטו Y לא עושה בעצם. מיוטו Y עוזר אך ורק לפוקימונים. אז זה מוכיח שיש שתי פוקימונים שונים. אז מה בעצם, איך יכול להיות שעוד מיוטו יש? עוד מיוטו, אז התיאוריה הנוספת היא שבעצם לאחר שצוות רוקט נכשל, הם ניסו לגשת עוד הפעם, לנסות ליצור מיוטו שונה לחלוטין שיעבוד בשבילם. הם לקחו את האיש הכי נאמן למפקד של צוות רוקט, וניסו ליצור ממנו אולי מה-DNA את הפוקימון שיהיה נאמן ושיהיה חזק כמעט כמו מיוטו. ולאחר מכן מיוטו עזב את צוות רוקט. אז זה התיאוריה שלי, תודה שצפיתם ויאללה ביי.